לא מעט ספורטאים מקצוענים, גם בעלי קריירות מפוארות, מתקשים למצוא את עצמם בחיים שאחרי הפרישה. אחת הדרכים להתמודד עם המשבר היא האקדמיה, ללמוד תואר ראשון, להגדיל את הסיכוי לקריירה משמעותית בהמשך. בין הסטודנטים שהתחילו ללמוד בשנת הלימודים האקדמית שנפתחה, יש כמה שמות שאולי תכירו, בן מיטלמן עם הכתבה. שמע, יש לי תואר ווימבלדון, תואר רולאן גארוס, תואר US Open, חסר לי תואר חינוך, חברה וספורט. Doubles champions, Andy Ram and Jonathan Early. בראשית הייתה קריירה ספורטיבית. מאז שהיו ילדים, כל מה שעניין אותם היה להצליח כספורטאים ולהגשים את החלום. בגיל די צעיר הקריירה נגמרת. הספורטאים צריכים לחשב מסלול מחדש. חשבתי איך אני מתפתח, איך אני רוצה להמשיך, אתה יודע, להפעיל את התאים האלה פה שהיו צריכים לפעול אחרי הרבה שנים שלא עשיתי את זה. אז בשבילי זה אתגר נוסף שאני מציב לעצמי. אותנו לא הכנו לפרק ב', ויש פרק ב', וכולנו מגיעים אליו בסופו של דבר. ואני לא הגעתי מוכן. עכשיו זה המקום באמת לתקן ולעשות את זה. כספורטאים אנחנו רגילים לחיות עם איזושהי מטרה. אנחנו קמים כל בוקר לקראת תחרות מסוימת, לקראת תוצאה בעצם. יש לנו תמיד מטרה מסוימת שאנחנו הולכים אליה. ואחרי הפרישה אנחנו בעצם מאבדים את המטרה. ונורא מחפשים את עצמנו. בקריה האקדמית אונו, חלק גדול מהסטודנטים לתואר ראשון בחינוך וחברה עם התמחות בספורט. הם סטודנטים אחרי פרישה כמו הטניסאים אנדי רם וציפי אובזילר, הכדורגלנים ברוך דגו, עומר בוקסנבוים ושי אהרון, המתעמלת טורי פילנובסקי, וגם ספורטאים פעילים כמו דן גלאזר, שחקן מכבי תל אביב היום. בדיוק עכשיו ככה התחלתי את הפריצה שלי, אבל אני בן אדם שאוהב ללמוד, אוהב כל הזמן להתפתח, ו האמת שיש פה נושאים שממש מעניינים אותי ומשכים אותי, ובגלל זה אני חושב שככה קל לי מאוד להתחבר אליהם ולשלב את זה עם הכדורגל. אין פה מישהו שיכול לשנות את תאריך הלידה שלו. אם ניקח את המעבר של רונלדו ליובנטוס, דוגמה מצוינת בעיניי, בבדיקות שהוא עשה, הוא בן 32 עם גוף של בן 18 וחצי. איך אתם אומרים, רגע, איך זה יכול להיות? בוודאי שזה יכול להיות. זה אפילו מדעי. גם מוסדות אקדמיים אחרים כמו המרכז הבינתחומי מעודדים ספורטאים פעילים להגיע לאקדמיה ומבטיחים סיוע והתחשבות בצרכים מיוחדים. הבעיה היא הרבה פעמים למשוך את הספורטאים שרובם הזניחו את הלימודים מגיל צעיר לטובת הקריירה. לי לא הייתה הזדמנות ללמוד כשהייתי ילד. לא היה לי את ההזדמנות ללמוד 6 ו-7 שעות בתיכון, ותמיד התפללתי קודם כל לסיים את ה-12 שעות לימוד. ואם הייתי אומר לך לברוך התיכוניסט, שאתה תהיה יום אחד סטודנט לתואר ראשון, זה נראה לך רחוק. זה כמו שתגיד לי אם אני אגיע לארח. מי שהולך אחר כך לעסוק בתחום של לימוד, של הדרכה, של נתינה לנוער, גם אם הוא לא עשה 9 בפיזיקה, אז אנחנו יכולים לאפשר לו, כי אני חושב שהערך המוסף של כל מה שהם מביאים איתם מהספורט, הוא ערך מוסף מאוד גדול. בתור מי שבא משם, הבעיה הכי גדולה זה שאף אחד לא נותן להם את היד הזאת, שיהיה להם ביטחון. צריך לעשות משהו אחר, משהו שפשוט יפרק את החומה הזאת בין האקדמיה לבין אותם שחקנים, להנגיש את זה, לדרוש מהם את אותם דרישות של כל תלמיד אחר, אבל לעטוף אותם במעטפת הרבה יותר נכונה. מי שישאר בספורט אולי יקבל כלים שלא היו לו קודם לכן, ולא פחות חשוב, יותר ספורטאים יפתחו לעצמם אפשרויות חדשות לקראת פרק ב' בחיים, שעל פי לא מעט ספורטאים הוא טראומטי למדי.